אפרופו חפירות ארכיאולוגיות, אז ניכנס פנימה לתוך החפירות, הבאתי משהו שמגדיל את זה קצת יותר. במקום החפירות של מה נעשה היום, מה נעשה היום האלה, מצאתי משהו שהוא פופולרי מאוד בשנים האחרונות, אצל ילדים, אולי בגלל שזה מלמד את ההיסטוריה בדרך מאוד חווייתית כזאת, את יודעת, הפעלתית, סדנאתית, אם אני אומרת נכון. המקום נקרא עמק צורים, הגן הלאומי עמק צורים, שזה נמצא צפונית מזרחית לעיר העתיקה בירושלים. אוקיי. אז הדבר הזה, גם כי נותנים לכל המשפחה, הילדים מגיעים, נהנים מגילוי של ממצאים קדומים להר הבית ומהעבר המפואר של ירושלים. אפשר בקבוצות, זה הדבר, זה ההיילייט שהילדים באמת אוהבים. אוקיי. זה סינון אפר, הילה, כן. בקבוצות, שבהם, שם באמת אפשר, אפשר למצוא... אפשר למצוא מאובני... אפשר למצוא, אפשר ליצור לך שם, אם אתה מוצא משהו שהוא כבר כן. מצאו שם איזה ראש חץ צלבני בעבר וכאלה. אפשר באמת להגיע לתגליות. וזו פעילות שמתקיימת שעתיים, בכל ימות השבוע, מהבוקר עד אחר הצהריים, בקבוצות אמרנו, אתם מוזמנים. יאללה, מעולה, נהדר, ומה זה... כן.